אל תנגן רגע? לא צריך את האוזניות. נכון. עכשיו תשב. כמו טכנאי. טוב, דניאל מקליט. לא, דניאל עוד לא מקליט שום דבר. דניאל קודם אומר לעוזר טכנאי ללחוץ ריקורד. אנחנו יודעים מה אתה ריקורד. דניאל מקליט את אפרים ותום, בהצלחה. יעני לאט, מהר, ובסוף לאט. באמת? זה שיעור שעבר. כאילו האחרון. ישנת בזמן. לא, אני עוד זוכרת. ריקורד מיוט.